כיוון שהרבה לסר קרא לי לזה, אז אני לא אלמד את מה שהוא לומד בדרך הגמרא, אני אעשה משהו שקשור יותר לפרשת שבוע, מה שהיה ל... יש אורח חיים מאוד מעניין על פרשת סוטה, אני מדבר על זהב. כתוב בפסוק, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, איש איש כי תסתה אשתו מעלה בו מעל. אז זה בעצם הדין של דין סוטה. אז מה הוא עושה איתה? כתוב, והביא האיש את אשתו אל הכהן, והביא את קורבנה עליה עשירית היפה, קמח שעורים, לא יצוק עליו שמן ולא ייתן עליו לבונה, כי מנחת קנאות היא, מנחת זיכרון מזכרת אבון. בעצם, מה שהוא מביא על, על האישה הסוטה, כתוב שהוא צריך להביא מים ואפר. בזה בעצם גורם את כל הפעולות של ככה מגלים אם היא חטאה או אם היא לא חטאה, או אם לא חטאה. האור החיים פה מתייחס לשאלה מה פתאום המים והאפר הם אלה שקובעים את הדבר הזה ואיך הם מצליחים בעצם לתפוס את הדבר הזה. אז בעצם כבר הרמב"ן שמתייחס לדבר הזה, הרמב"ן עצמו אומר ש... מה הלשון שלו? הרמב"ן נמצא פשוט קצת בהמשך, לכן אני מצאתי אותו, נמצא בפסוק כף. אין בכל משפטי התורה דבר תלוי בנס זולתי העניין הזה, שהוא פלא ונס קבוע שיעשה בישראל ביותם רובם עושים רצונו של מקום, כי חפץ למען צדקו לייסר אנשים שלא תעשנה כזימת יתר העמים. זאת אומרת, הרמב"ן מתייחס לכל הפרשה הזאת בתור סוג של נס, שזה היה ככה מגלה, כי אין דבר טבעי בדבר הזה לגלות לפי מים איך בן אדם חטא. ולכן באמת כתוב, מה שהוא מביא אחרי זה בהמשך, לפיכך, פסק העניין הזה משעה שנקלקלו בעבירות. זאת אומרת, כל ההצלחה הזאת של דליקת המים, שהייתו בקנות הסוטה, זה היה עוזר דווקא בזמן שעם ישראל היה צדיק, אבל בזמן שהתרבו המנאפים. ככה כתוב הגמרא בסוטה בדף עם זין, אז פסקו מי סוטה. למה? כי כל הרעיון היה של נס. אז נס יכול לעבוד. מתי שעם ישראל מתנהג כמו שצריך, אבל מתי שעם ישראל לא מתנהג כמו שצריך, אז הניסים כבר לא עובדים, ולכן פסקו עמי סודה, ולכן כבר לא היה הנס. אז בעצם לפי הרמב"ן, כל הרעיון הזה עובד על רעיון של בעצם נס. אבל גם בנס הזה יש איזה רעיון מסוים, וזה מה שמתייחס אליו האור החיים. האור החיים אומר ש... יש כמה הלכות שכתובות לגבי פרשת סוטה. הלכה הראשונה היא בעצם שלא חופרים בדקר, דהיינו, מביאים דווקא מהאפר הגלוי שנמצא במשכן או במקדש, פה במשכן, אבל גם במקדש אותו דבר. הדבר השני, הוא מתייחס לעבודה שקוראים למים האלה מי אמרים, מים מרים. ואז הוא שואל, למה המים האלה מים מרים? זה מים רגילים, זה המים שלקחו מהכיור, ופתאום קוראים להם מים מרים. אז בספרי הוא מביא שבאמת כתוב למה קוראים לזה מים אמרים, כי זה ממרין את הגוף. תודה רבה. ברוך אתה אלוהינו, אלוהים מלך העולם, משה הקודם בדברים. הוא מביא גם הגמרא בסוטה שכתוב שצריך להכניס דבר מר לתוך המים,
אבל בעצם הרעיון, שהמים עצמם נקראים מרים, וזה לא כל כך ברור למה המים נקראים מרים, איזה מה... זה מים מהברז, כמו שאתם אומרים. כן. אותם. כן. ואז הוא מביא בעצם רעיון, שזה הרעיון בעצם שכל, איך שזה עובד. הוא אומר, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז בעצם כולם רוצים מאיפה להיות, רוצים להיות קרובים לקדוש ברוך הוא, כמה שיותר קרובים לקדוש ברוך הוא, הם מרגישים יותר קרובים לקדושה. והקדוש ברוך הוא חצה את המים, חלק מהמים נמצאים ברקיה, וחלק מהמים נמצאים אצלנו בארץ. כל המים שנמצאים בעצם בארץ, הם בעצם שואפים להגיע למעלה, והקדוש ברוך הוא חצה, עכשיו הם לא יכולים להגיע למעלה. וזה בעצם, אור החיים הולך עם היסוד שהוא תמיד אומר, שכל דבר שהוא בקדושה, הוא תמיד שואף להגיע כמה שיותר קרוב לקדושה. זאת אומרת, למשל, מיטת נשיקה, הוא אומר שזה הרעיון. מה זה מיטת נשיקה? שהיה אצל בני אהרון, שהיה אצל זה. הוא אומר שהוא שאף להגיע לקדוש ברוך הוא, והוא לא... הנשמה לא מצליחה להתמודד עם זה שיש גוף פה, והקדוש ברוך הוא נמצא למעלה, אז היא לא מתמודדת עם זה. אז היא בעצם נפרדת מהגוף. זה סוג של מיטת נשיקה, ככה הוא קורא לזה אור החיים. אותו דבר הוא אומר, קורה עם המים האלה. המים בעצם שואפים תמיד להגיע לקדושה, הם שואפים להגיע למעלה, לקדוש ברוך הוא. אבל הם תקועים פה בארץ. אז לכן, קוראים להם, בבראשית רבה, קוראים למים האלה מים בוכים. כי המים האלה בעצם הם מצטערים. אנחנו נשארנו פה, החבר שלי היה טיפה לידי, הוא נשאר למעלה. למה אני נשארתי פה והוא נמצא למעלה? וכשהשם עשה את המשכן, אז בעצם המים האלה קיבלו קידום. מים שמגיעים למשכן, הם בעצם מגיעים לעשות עבודה בבית המקדש, כן? רוחצים איתם את הידיים והרגליים לפני שנכנסים, הם מרגישים שהם התקדמו. אז בעצם המים האלה, הם מרגישים סוג של קידום. אותו דבר גם קורה עם האפר, כמו שאמרנו, גם האפר היה אותו דבר. האפר בעצם שואף תמיד להגיע לקדוש ברוך הוא, ומה שקרה זה שהוא נשאר למטה. אז הוא בעצם מאוד מאוד סוג של מצטער על המצב הזה. ואת המים האלה לוקחים, זה מה שאומר לנו אור החיים, את המים האלה עצמם לוקחים. ואז בודקים את האישה, איך בודקים את האישה? מביאים לה את המים האלה. עכשיו המים האלה הם רגילים עכשיו לקדושה, כי הם נמצאים בבית המקדש. ואז הם נכנסים לתוך הבטן של האישה, אם האישה הזאת היא טהורה, אז הם לא שינו את המצב שלהם. הם נשארו אותו דבר, אבל אם לא, אז הם סוג של בוכים, מר להם. זה לכן הם נקרא מים המרים. כי הם מרגישים בעצם שסוג של ירידה בקדושה שלהם. וכיוון שהם מרגישים סוג של ירידה בקדושה שלהם, אז בעצם הם נלחמים מול מי שהוריד אותה מהקדושה, שזה האישה. ולכן המים האלה הם גורמים לה לעצבות את ביתה ולנפול ירחה, כמו שכתוב. כי בעצם הם מרגישים שהיא גרמה להם את הירידה בקדושה שלהם. אומר אור החיים, מצווה השם שייתן המים תחילה ואפר למעלה, כי זה הסדר שהיה בעולם. אז עכשיו זה בעצם מה שאומר אור החיים, והנה בבוא המים במאה האישה במיחוי השם בתוכו. אם האישה טמאה, הנה השם ההוא על ידי המנחה שמזכר את עוון, יזכור עוון הקודם, שבעצם מה שקרה בבריאת העולם, שבעצם הפליגו את המים, יש מים למטה, יש מים למעלה, וירגישו המים, ובזה יהיו מרים, כי יזכרו יגונם.
וזה בעצם, מי שגרם את זה זה האישה, ולכן זה מה שהם יעשו לה. זה מה שאומר האור החיים. אז בעצם הרעיון של הבחייה של המים הוא בעצם כמרגישים שהאישה הזאת שהיא חטאה, היא בעצם מורידה אותה מקדושה, כי עד עכשיו הם היו בבית המקדש, הם היו במצב של קדושה. ועכשיו מי שלוקח אותם זה האישה הזאת, והאישה הזאת בעצם היא מורידה אותם מהקדושה. בהמשך הפרשה יש את המצווה של ברכת כהנים. ברכת כהנים כתוב, כל תברכו את בני ישראל אמור להם. אז זה מתחיל בברכה שהיא בעצם יברכך השם וישמריך, יאר השם פניו אליך ויחונך, יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. הכלי יקר מסביר שהרעיון שבעצם בהתחלה הקדוש ברוך הוא קרא לעם ישראל ביתו, אחרי זה הוא קרא לאחות ואחרי זה הוא קרא להם. הרעיון בעצם שבהתחלה הקדוש ברוך הוא משפיע לעם ישראל, לאט לאט, אחרי למשל עכשיו אחרי קבלת התורה, אז בעצם עם ישראל הוא סוג של מחליט על הרבה דברים, על הבריאה, הוא למעשה קובע מתי יש שנה מעוברת למשל, הוא קובע, אז הרבה דברים נקבעים היום על ידי חכמי ישראל. אני אסביר רק לי הכר שזה בעצם היה סדר הברכות. בהתחלה הוא אמר, יברכך השם וישמריך, שזה להמשיך את השפע מלמעלה. זה כמו רעיון של בת. אחרי זה, עם ישראל נקרא בגדר אחות, זה הפסוק השני. יאר השם פניו אליך, זה באותו מצב שלך, זאת אומרת, אליך זה בנוכח. אחרי זה כתוב, יישא השם פניו אליך, דהיינו, הקדוש ברוך הוא צריך להרים את הידיים. למה השם צריך להרים את הידיים? כי בעצם עם ישראל כביכול שולט על על הקדושה לאחר זמן. פרשת השבוע מתחילה בעצם עם הרעיון של בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. שואל הרמב"ן, למה נסמכה פרשת מנורה לחנוכת הנשיאים? לפי שכשראה אהרון חנוכת הנשיאים חלשה דעתו. למה? כי בעצם כל עם ישראל, כל הנשיאים הקריבו את הקורבן, ואהרון הכהן לא היה עמהם בחנוכה, לא הוא ולא שבטו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק ומיטיב את הנרות בוקר וערב, וככה אומר רש"י. ואז שואל הרמב"ן,
מה הנחמה? לא נתברר לי למה נחמו בהדלקת הנרות ולא נחמו בקטורת בוקר וערב, שבזה שיבחו הכתוב, כתוב ישימו קטורה באפיך. מה הרעיון הגדול של בעצם הדלקת הנרות? יש המון עבודות שעושה הכהן הגדול. הוא עושה קטורת, הוא עושה מנחת חביתין, עבודת יום הכיפורים, נכנס לפני ולפנים. דבר שני, הוא לא מבין, ועוד מתאים לחלישות הדעת הזו. אבל הקורבנו גדול משל נסים, שקריב, בימים ההם קורבנות הרבה, כל ימי המילואים. הם הקריבו רק בכל יום, הקריב סנשיא אחד. אהרון הכהן הקריב בכל יום. ואם תאמר שהיו חובה ונצטווה בהם, וחלשה דעתו על שלא הקריב נדבה כמוהם, אז זה גם הדלקת הנרות זה חובה. בעצם, איזה נחמה הוא קיבל בזה שאמרו לו שמדליק את הנרות? אבל גם הדלקת הנרות זה חובה כמו כל הקורבנות שזה חובה. אלא מה, זה, כאילו מה, בגלל שהוא הצטער על זה שהם הקריבו מעצמם, לא אמרו לו על דבר שהוא הקריב מעצמו. ובלשון הזה אומר הרמב"ן מצטיע במגילת סתרים לרבינו ניסים, שהזכיר האגדה הזו ואמר, הייתי במדרש, כיוון שהקריבו 12 נשיאים ולא הקריב שבט לוי, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, דבר אל אהרון ואמרת אליו. יש חנוכה אחרת שיש בה הדלקת הנרות ואני עושה בה לישראל על ידי בניך ניסים ותשועה, וחנוכה שקרויה על שמה אבי חנוכת בית חשמונאי, לפיכך הסמיך פרשה זו לפרשת חנוכת המזבח. זאת אומרת, הרמב"ן אומר שהרעיון של החנוכה שקיבלו זה לא הדלקת הנרות שיש בכל יום ויום, אלא נס חנוכה שנעשה על ידי הכהנים החשמונאים. ועל זה הוא מוסיף הרמב"ן ואומר, וראיתי עוד במדרש שילמדנו, וכן במדרש הבא, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, לך אמור לאהרון, אל תתיירא, לגדולה מזאת אתה מוכן. הקורבנות כל הזמן שבית המקדש קיים הם נוהגים, אבל הנרות לעולם אל מול פני המנורה יאירו. דהיינו, הכוונה זה לנרות בית חשמונאי, שזה יהיה גם אחרי שנחרב בית המקדש, אנחנו עד היום מדליקים נרות בחנוכה. אז בעצם הרעיון של הדלקת הנרות, אומר הרמב"ן, זה לא על הדלקת הנרות של כל יום ויום, אלא על הדקת הנרות של חנוכה. לאור החיים יש לו פירוש אחר. אנחנו בעצם, השאלה ששאלנו היא בעצם שאלה מאוד גדולה שזה שואל הרמב"ן. הרמב"ן שואל, איזה שמחה גדולה הייתה לאהרון הכהן בזה שאמרו לו שהוא מקריב את הנרות? זה מצווה כמו כל המצוות. יש מצווה למנחת חביתין, יש מצווה של קורבנות, יש מצווה של... יש הרבה מצוות. מה? יש אותה כל יום. לא, אבל גם מנחת חביתין יש כל יום. למה? כל יום, כהן גדול מקריב כל יום מנחת חביתין. מחציתה בבוקר, מחציתה בערב. גם זה, אבל זה, לא, אבל זה אותו מצווה. כאילו, קיבלת מצווה כזאת, קיבלת מצווה כזאת. הרמב"ן בעצם עונה שזה חנוכה בית חשמונאי, כך עונה הרמב"ן. זה בכלל לא קשור לנרות של... כך הוא מבין המדרש, בשם ילמדנו, שזה חנוכה בית חשמונאי, דיינו זה חנוכה. שזה נעשה על ידי הבנים הצאצאים של אהרון, וזה קיים לעד ולעולמי עולמים. כאילו, כל הנשיאים הקריבו קורבנות. כבר הקורבן הזה נגמר, אבל חנוכה יש עד זה גם לא יתבטל, כתוב אחרי שיבוא המשיח לא יתבטל. ככה נוקט הרמב"ן. אבל האור החיים הוא אומר פירוש מאוד יפה, הוא טוען שבעצם כל... כשהיו מדליקים את המנורה, כל פעם
היו צריכים לעשות פעולה של חנוכה של המנורה, כי המנורה היה צריך לנקות את הפתילות שהיו נמצאים שם. אז בעצם היה צריך להוציא את הנרות, לנקות את הנרות, להיטיב את הנרות, זאת אומרת, היית צריך להוציא את כל הפתילות שהיה שם, השרופות, ולשים פתילות חדשות. אז כשאתה שם כזה דבר, אתה כל יום מחנך את המנורה מחדש. אז אמר לו, הקדוש ברוך הוא, מה אתה עצוב? שכולם חנכו, כולם חונכים פעם אחת, אתה כל יום שבית המקדש קיים, את המנורה אתה חונך. כי בעצם כשאתה מנקה אותה, אתה בעצם בונה את המנורה מחדש. ככה אומר האור החיים. אז בזה הוא מתרץ את השאלה, מה מצאו דווקא במנורה יותר משאר המצוות. המנורה זה המצווה היחידה שבעצם כל פעם מחנכים אותה מחדש כל יום. היא לא אותו מצב של יום קודם. צריך לנקות את כל הפתילות שנמצאים שם, להוציא אותם, ואז שמים פתילות חדשות. אז זה סוג של... זה סוג של חנוכת המזבח מחדש כל פעם. בהמשך הפרשה כתוב את המצב של המתוננים. ויהי העם כמתוננים רע באוזני השם, וישמע השם ויחר פה, ותיבר בם אש השם, ותאכל בקצה המחנה. על מה הם התוננו? אומר רש"י, אין העם אלא רשעים, וכן הוא אומר מה יעשה לעם הזה. אז הטענה שלהם הייתה, זכרנו את הדגה שנאכל במצרים חינם, את הקישואים, את האבטיחים, את החציר, את הבצלים, את השומים, ועתה נפשנו יבשה אין כל בלתי אלא מן עינינו. אומר רש"י, אם תאמר שמצרים נותנים להם דגים חינם, ולא כבר נאמר, ותבן לא יינתן לכם. אם תבן לא היו נותנים להם חינם, דגים היו נותנים להם חינם. מה הוא אומר חינם? חינם מן המצוות. זאת אומרת, לרש"י קשה, מה הם אומרים שהם היו מקבלים דגים? המצרים היו מביאים להם דגים? מה פתאום? שום חשש שהמצרים היו דואגים להם. למה הוא אומר חינם? חינם מן המצוות. ככה מסביר רש"י. בעצם מה שהפריע להם, וככה מסביר פה עמק דבר מאוד מעניין, שבעצם מה שהפריע להם, זה שעד עכשיו הם היו בעצם בחינם מן המצוות. המן בעצם גרם להם דבר מאוד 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 קשה. אדם הרגיש שהוא בסוג של עין מלמעלה. יש לו השגחה פרטית כל הזמן. זאת אומרת, כשבן אדם היה קצת לא עושה את המצוות כמו שצריך, קצת חוטא, קצת זה, אז פעם הוא היה אחרי זה לובש את הכובע וחליפה, הולך לבית כנסת, ואף אחד לא היה יודע. והמן היה גורם שבבוקר הוא היה נמצא קצת יותר רחוק. וזה היה גורם שבעצם כולם היו יודעים מי צדיק ומי פחות צדיק. אז בעצם זה היה סוג של השגחה פרטית כזה על הראש. וזה הפריע להם, כי הם רצו להרגיש משוחררים. זה מה שאומר רש"י, רש"י אומר חינם מן המצוות. דרך אגב, זה גם אותה בעיה שגם
היה החטא של פרשה הבאה, פרשת שלח, חטא המרגלים, הוא בעצם בנוי על אותו רעיון. החשש של המרגלים להיכנס לארץ היה, כי בארץ יש השגחה ממש צמודה. ארץ אשר עיני השם אלוקיך, הבאה מראשית שנה ועד אחרית שנה. כל דבר, לא, אנחנו, עוד פעם, אנחנו לא יודעים אולי להסביר אותו, כי אנחנו, אין לנו את הכלים ואת הכוחות. אבל ברור שהקדוש ברוך הוא פה משגיח עלינו, הוא מביא לנו את המלחמות, הוא מביא לנו את הניצחונות, הוא מביא לנו את כל ה... וזה לאדם שהיה רגיל לחיות בלי השגחה על הראש, זה קשה לו. לגויים יש סוג של השגחה כללית, זה לא השגחה פרטית. זאת אומרת, השם משגיח שיהיה פחות או יותר בסדר, אבל הוא לא כל אדם באופן עצמי. עם ישראל, כל אדם באופן פרטי. זה הסוג דבר שהפריע להם. כי רש"י בעצם מסביר שלא יכול להיות שהמצרים היו דואגים להם לדגים. אומר הרמב"ן, וטעם אשר נאכל במצרים חינם. חינם מהמצוות. מה? זה חינם מהמצוות. ככה רש"י מסביר. רש"י מסביר חינם מהמצוות, עוד פעם, כי לא היה להם סוג של השגחה. הם לא היו מקבלים אבל שום דגים מהמצרים. אבל הרמב"ן אומר שהם כן היו מקבלים דגים מהמצרים. אומר הרמב"ן, לפי פשוטו כי היו הדגים המצרים מעבידים אותם, למשוך הדגים שנאחזים במצודה ובמכמורות. והיו נותנים להם מן הדגים כמינה כל פורסי מכמורת. אומר, הם היו עובדים ביאור, הם היו עובדים עם הדגים, אז כל אחד שעובד במטבח, הוא מקבל את העופות שאוכלים שם, את הדגים שאוכלים שם, בלי שנותנים לו איזה... לא צריך להזמין מקום במסעדה. אז כיוון שעם ישראל היה עובד למשוך את הדגים מהיאור, אז הם מקבלים דגים בחינם. הוא באמת אומר שהם כן היו מקבלים דגים בחינם. והקישואים והאבטיחים והחציר והבצלים והשומים במצרים הרבה מאוד, כי כגן הירק. וכאשר היו חופרים להם בגינות ובכל עבודה בשדה, היו אוכלים מן הירקות. או שהיו שם ישראל עבדי המלך עושים מלאכתו והיה מפרנס אותם בלחם צר ומים לחץ. בקיצור, הרמב"ן טוען, לא. באמת כן היה להם שם את כל הירקות שיש פה ואת כל הדגים, כי הדגים היו בגלל שהם היו פורסי מכמורת והם היו בעצם הולכים לקחת דגים מהיאור, אז כשאתה עובד במסעדה אתה מקבל גם כמה דגים. אותו דבר הוא אומר היה גם עם הקישואים, האבטיחים וכל הדברים האלה, זה סוג דברים ש... אם הם היו עובדים בשדה, אז הם היו מקבלים איזה קישוע, איזה אבטיח, או... והדברים הדומים לזה. בכלי הקר יש פה איזו משמעות, שבעצם הם היו עושים פה סוג של תחכום המצרים. כתוב שכל הדברים האלה, רש"י מביא את זה כבר, את הקישואים. אמר רבי שמעון, מפני מה המן משתנה לכל דבר חוץ מאילו, למה? בעצם הרי היה להם את המן. אז אם האדם היה מקבל את המן, הוא יכל להחליט מה הוא רוצה לאכול איתו. הוא יכל להחליט שהדבר הזה יהיה לזה טעם של סטייק, היה לזה טעם של סטייק. יכל להחליט טעם של גלידה, היה לזה טעם של גלידה. יש בבית דידון, שהוא מדבר על זה, רבי חיים קניאבסקי, על ברכת המזון, מה היו מברכים על המן? מתי? צריך שיהיה שיעור עיכול. שיעור עיכול היום זה 72 דקות. זה כשאנחנו אוכלים לחם. כי הלחם עד שהוא נכנס לתוך הבטן, לוקח לו 72 דקות. אבל המן... היה נבלע במעיים. כתוב את זה גם על המן, כתוב את זה גם על בשר הקודשים שהיו אוכלים. זה היה נבלע במעיים. אז אם זה נבלע במעיים, אין לזה שיעור עיכול. אם אין לזה שיעור עיכול, מתי אפשר לברך על זה בקטע המזון? כך הוא דן.
כל פנים, אז הם היו יכולים להחליט מה שהם רוצים לאכול. וכל הדברים שמופיעים פה, שזה דגה, קישואים, אבטיחים, חציר, בצלים ושומים, כתוב שלא היה להם. למה לא היה להם? אומר רש"י, אמר רבי שמעון, מפני מה המן משתנה לכל דבר חוץ מאלו? מפני שהם קשים למניקות. אומרים לאישה, אל תאכלי שום ובצל מפני התינוק. משל למלך, ידעית בספרי. זאת אומרת, כל הדברים האלה, הירקות שמופיעים פה, הם דברים שהם לא טובים לתינוקות, לא טובים למניקות, אז לכן המן לא היה משתנה. אז לכן לא היה להם את הדברים האלה. אז בעצם הכלי יקר אומר שזו הסיבה שהמצרים היו מביאים להם את זה. למה המצרים היו מביאים להם את זה? כי המצרים היו אומרים, אתם רוצים הרי לפרוס ולרבות. והדברים האלה הם קשים למניקות. כל הקישואים, צלים וחציר ושומים, כל הדברים האלה הם לא טובים למניקות. כיוון שהם לא טובים למניקות, אז הם היו חושבים שבזה הם יגרמו לעם ישראל שהוא לא יפרה וירבה. והקדוש ברוך הוא עשה נס, ועם ישראל כן הצליח לפרות ולרבות. אז בעצם הוא אומר כלי הקר שזה בעצם היה הטענה שלהם כלפי משה רבינו. אנחנו רואים שזה לא עובד עלינו, אז תביא לנו גם שיהיה בטעם של חציר בצלים ושומים. מה זה קשה למניקות? הרי כשעם ישראל היה במצרים, הוא פרה ורבה, זה לא הפריע לו. אז גם פה אתה יכול להביא לנו. יש סתם ככה אור החיים אומר שבפרשת צו הוא נמצא. הוא אומר שמה שגלות ישמעאל היא יותר חמורה מגלות מצרים. בקטע הזה, שמגלות מצרים כתוב פה שהם מקבלים את כל הירקות האלה בחינם. קישואים, אבטיחים, חציר, בצלים, שומים. כאילו דברים שהיה להם בחינם, כמו שאומר הרמב"ן, הרמב"ן אומר שדברים שהיה להם בחינם, הם נותנים להם בחינם. הוא אומר, גלות ישמעאל זה לא ככה. הם מתכוונים להזיק סתם ככה, בלי, לא מעניין אותם. באמת שומעים כאילו מכל מיני חטופים שחזרו, הם היו שותים מים והם נותנים להם לשתות מי ים. זאת אומרת, לא... הם סתם מזיקים, לא אכפת להם אפילו. זאת אומרת, גם דברים שיש להם בחינם הם לא נותנים. רוב השבועים, אפילו במצרים, היו דברים שנותנים להם בחינם. אומר על זה משה רבינו, לקדוש ברוך הוא, אנוכי הריתי את כל העם הזה, אם אנוכי ילידיתיהו, כי תאמר אליי, שאו בחיקך, כאשר יישא העובד את היונק, על האדמה שנשבעת לאבותיו. מה היינו מביא להם בשר? כי מתלוננו פה שהם רוצים להביא בשר. אומר האור החיים, דיבר בסדר הזה, התבהר על פי דבריהם. שכל המלמד בין חברו תורה, מעלה עליו הכתוב כאילו ילדו. וגם אומרו, זיכרונו לברכה, שכל נשמות עם בני ישראל, דור המדבר, היו ענפי נשמתו של משה רבינו, והוא היה להם לאב. לזה לא אמר, האב אני לכל העם הזה, או אם הם בניי הם, כי כן הוא כפי האמת. הוא רק אמר שהוא לא הרא אותם, הם לא היו בהיריון, אבל להיות אבא שלהם הוא אבא שלהם, כך אומר אור החיים. כי למה? כי גם לימד אותם תורה, וגם הם מצוץ נשמתו כל דור המדבר. אז כנגד צד להיותם ענפיו אמר מה בכך? כיוון שלא הורה גבר מהם, לא התחייב בטיפולם. וכנגד שנקראים בניו לצד שלימדם תורה, אמר אם אנוכי ילידתיהו. כי דווקא בן הבא דרך לידה, לא הבא באמצעות לימוד תורה. אז זה בעצם היה הטענה, אומר האור החיים, הטענה של משה רבינו היה שלא הוא הרע אותם. זאת אומרת, הוא באמת צריך לדאוג להם, כי הוא בעצם לימד אותם תורה, אבל הוא ודאי לא יכול להביא להם בשר, כי הוא לא, הם לא יגרו אליו דרך לידה.
ואולי גם כן, שרמז לשני זמנים שחייב האדם, האב לישא או לבן. האחד הוא דבר התורה, שהוא עד בן שש, עד בן שבע, והבית מדברי סופרים, עד בן י' ג' שנה. והגם שעדיין לא תקנו חז"ל תוספת זמן זה, הוא עניין מושכל לדעת אנוש, ומכל שכן, משה שהיה נביא, ותמצא שמרו רבותינו זכרונם לברכה, קיים אברהם אבינו אפילו עירובי תבשילים. הגם שעדיין לא תקנו, כמו כן ידע נביא, השם מתקנת חז"ל. ואמר על שני הזמנים, אנוכי הריתי כנגד חיוב התורה, ואנוכי ילדיתי הוא כנגד חיוב דבריהם. יש שתי פעמים שיש חיוב תורה. יש חיוב ללמד תורה מדברי תורה שזה עד בן שש עד בן שבע, שזה לסור את או לבן. מדברי סופרים צריך לדאוג לילד עד גיל 13. אז לכן הוא אמר, אנוכי הריתי לעם הזה ואנוכי ילדיתי הוא. של כוח. כי בעצם אין לו חיוב, שום חיוב אליהם, הוא לא גידל אותם לא עד בן שש ולא עד גיל 13. אין לו שום חיוב לדאוג להם. ואז אמר, ואז השם אמר, היה לה' תקצר, אתה תראה, יקרחה דברים, לא? ויצא משה וידבר אל העם, מדברי השם, ויאסוף 70 איש בזקני העם, ויאמן אותם בסביבות האוהל, ואז היה את כל הסיפור של הסלב אחרי זה, בתחילת זה. עכשיו, לא, יש בזה סוג של סתירה מסוימת. זהו, אז מה, אז בשביל מה להיות נזיר, אני רוצה לכבוד השם, להבין את הקדוש ברוך הוא דברים טובים, לעשות לכבודו. אז למה אני צריך עכשיו לשלם על זה שעשיתי דברים לכבוד השם? לא, יש בזה סוג של סתירה מסוימת לגבי נזיר, אם הוא חוטא או לא חוטא. איזה חטא הוא רוצה? לא, החטא שזה כתוב, לא, רבי שמעון אומר שיש בזה חטא. משה חטא על הנפש, הזיר עצמו מהיין. זאת אומרת, כאילו, הקדוש ברוך הוא לא דורש מאיתנו דברים שהוא לא ביקש מאיתנו מפורש. והוא לא ביקש, הוא לא ביקש... כן, אבל הוא לא ביקש מאף אחד להיות נזיר. אז מה הוא לא ביקש? אז... אני אומר גם שמשון, הוא ביקש ממנו, הוא... שמשון זה סיפור אחר, שמשון זה נזירות, שמשון היא נזירות מאוד מיוחדת, היא לא נזירות רגילה, היא גם לא נזירות שמופיעה פה בתורה. כי בעצם הוא כן היה מתאמן למתים. כן, כן. הוא הרי הרג אנשים. הוא הרג את כל הפלישתים.
אז בעצם הוא היה כן מתאמן למתים. זה סוג נזירות מיוחדת, היא לא נזירות רגילה. זה נזירות היחידה שהיא מתאמן למתים. כן, כן. זה לא... מה? גוי, גם מתאמן. גוי, יש מחלוקת. לפי רב שמעון לא, אבל יש שיטות שכן. יש פה אחד שהיה נזיר עולם, שמואל הנביא גם היה נזיר עולם, כך כתוב, מורה לו יד על ראשו. אז... שמואל הנביא היה נזיר עולם? כן. אנחנו אומרים שזה אחד הסיבות שעושים שם מחלה, כן. כן? הוא היה נזיר, הוא לא היה... כאילו, אחד מהשיטות זה שהוא היה... יש ליוסף, לא יודעים שהיה נזיר, מה היה נזיר, כאילו, מתי שעזבו את האחים שלו, כתוב שהיה נזיר. כתוב, וישתו וישקרו עמו, אז כתוב שרק אז הוא שתה יין. לפני זה הוא לא שתה יין, 22 שנה הוא לא שתה יין. למה לא יין נסך? כי הגדולי היה... הוא יכל לעשות את זה, הוא. שמואל הנביא גם. שמואל הנביא, אז יש שיטה שכשהוא הרג את הגג, אז כתוב שהוא חתך אותו לחתיכות פחות מכסיים בשביל שלא יתאמן למתים. אבא, הוא עשה אותו סלט? כן. יש שיטה כזאת. לא, כתוב שישצף אותו. יאללה, הוא חתך אותו לשניים, מה? איפה כתוב שחתוך אותו חתוך? יש שם איזו שיטה שמופיעה בגמרא. זה אני לא יודע, אבל אני יודע, אבל ישצף... אז אני אומר, זה סוג נזירות שהיא לא נזירות רגילה, זה נזירות... יש שאלה סתם, שאלה שהחתם סופר שואל. החתם סופר שואל איך... איך כתוב, האיש מדיר את בנו בנזיר, האישה לא מדירה את בנה בנזיר. כי זה מדין חינוך, כל דיני חינוך לומדים... זאת אומרת, אישה לא חייבת בחינוך ילדים, האיש חייב. אז הוא שואל... ופועל האישה... כן, לא, אבל דין חינוך היא לא חייבת. יש רק מצווה אחת שאנחנו חייבים על ילדים קטנים, זה ללמד אותם תורה. עד גיל 13 לא חייבים, הם לא חייבים שום דבר, רק מדין חינוך. עכשיו, למעשה, שמואל הנביא, זה כן היה מי שהבטיח שהוא יהיה נזיר, זה בעצם חנה. חנה אמרה, הוא מורה לא יעלה על ראשו. איך היא אכלה? איך היא אכלה בעצם? ככה שואלים כולם. אז יש תשובה, התשובה הפשוטה זה תשובה שהרד"ק שם אומר, הרד"ק טוען שאלקנה, בעלה הסכים איתה. זו התשובה הפשוטה, התשובה הפשוטה שבעלה הסכים איתה. ואז אם הבעל מסכים, אז האיש מדיר את בנו בנזיר, כי זה בדין חינוך. אז מה שאתה אומר, זו תשובה קצת חידוש, אבל זו תשובה שהחתם סופר אומר. חתם סופר טוען שבעצם שמואל הנביא לא צריך בכלל להיוולד. הוא נולד רק בזכות התפילות של חנה. נכון. אז זה לא דין של חינוך, זה דין שהוא שייך... איך אמרה לכהן? זה בדמעות הם הביא אותו. אז הוא שייך לה. כיוון שהוא שייך לה, אז זה מדין לזירות ששלה. כי היא הביאה אותו לעולם. כן, נכון. כן. יש דרך אגב, יש זה, כתוב שהתפללה עליו שהוא יהיה לא חכם ולא טיפש, לא גבוה ולא נמוך, ככה הגמרא בברכות אומרת. אז רבי יעקב במדין אומר שהתפילה שלה לא התקבלה, כי הוא יצא כן חכם. כן, יצא חכם. רוב הדברים יתקיימו חוץ מ... חוץ מזה שלא יהיה חכם. אבל דווקא יצא חכם. כן. יצא חכם. שופט בישראל. כן. אבל אני לא מתעניין לתשובה. מה? זהו. למה הוא צריך להביא קורבנות? אז יש דבר... הרובה שלי לכבוד השם יתברך, מה הבעיה עם זה? בעצם יש כמה סוגי דברים
זה מתייחסים גם לזה לפעמים, וגם למשל קורבן יולדת, גם על אותו רעיון. היא מביאה קורבן יולדת על זה שהיא נדרה, היא נדרה שלא תביא את הילדים. לא, אז כל הדברים, זהו, עכשיו, כל הדברים האלה, עוד פעם, זה סוג דבר, שזה סוג בדקויות, נקרא לזה ככה. כי מאוד קשה להגדיר את הדברים האלה, מה בדיוק אישה לא רוצה ילדים. זה כמו שתגיד, אישה לא רוצה ילדים, אישה בכלל לא חייבת בפרו ורבו. כאילו, מבחינת ההלכה, אם היא רוצה... אז אתה יכול להגיד שהיא נשבעה שלא תלד ילדים? זה, אמרתי לך, כשהיא עולה... אז זה סוג של דקויות. כאילו, יש למשל, המשך חוכמה טוען שאישה לא התחייבה בפרו ורבו, כי היא אין כמו חורצה ילדים. אם אין כמו חורצה ילדים, אז היא לא צריכה להתחייב בזה. כאילו, אני לא נותנים מצוות מאדם. הוא אמר לאדם ולחווה, שהוא מידות הארץ. למה אמר רק לאדם? הרי בלי החווה הוא לא יכול להביא ילדים. הוא תלוי בה. אבל היא לא חייבת, נו, מה לעשות? מה זה לא חייבת? אם היא לא רוצה, אז בעצם הוא לא... אולי זה נכון, אבל בסופו של דבר הוא... בזכות זה העולם מתקיים. אני מתכוון לומר, עוד פעם, כל מה שאני מביא את הרעיון הזה זה בשביל להגיד שיש דברים שזה חטאים בדקויות. אנחנו לא מצליחים להבין כל פעם מה בדיוק החטא הגדול. אותו דבר זה גם בנזיר ואותו דבר זה גם בכל הדברים האלה. יש חטא שהוא חטא בהגדרות קטנות. אז גם בנזיר, עצם העובדה שהוא כנראה חשב על עצמו שהוא לא מסכים. לכן כתוב גם ששמעון הצדיק לא היה לוקח מאף אחד חוץ מאחד, למה? למה? היית בבועה שלי. לא, אנחנו תמיד מסתכלים על הסיפור על מישהו הסכים לקחת. אתה לא חושב על כל מישהו, הוא לא הסכים לקחת. למה הוא לא הסכים לקחת? כי הוא אומר, בסופו של דבר יושב פה איזה חטא מסוים. אדם סתם, כאילו, כתוב בירושלמי בסוף מסכת קידושין כתוב שאדם התאבע שהוא יכל ליהנות מהעולם הזה והוא לא נהנה. העולם נועד לנו בשביל שנוכל ליהנות ממנו. אנחנו צריכים לעשות את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, אנחנו צריכים ליהנות. אנחנו צריכים לישון, אנחנו צריכים לאכול, שיהיה לנו כוח. הרמב״ם אומר שאם האדם שעושה את הדברים האלה, הוא עבד את השם כל ימיו. ככה צריך לעשות. אדם צריך לאכול, אדם צריך לשתות, אדם צריך לישון, צריך שיהיה לו כוח לעבוד את השם. הוא לא עובד... עכשיו מגיע בן אדם, הוא אומר, לא, אני... מה שהשם עשה לא טוב לי. הוא ברא יין, לא טוב לי, אני לא רוצה יין. זה סוג של חטא, עוד פעם, עכשיו, זה נכון מה שאתה אומר, שזה לא איזה חטא, כי עובדה שזה, הוא נקרא קדוש. אז זה סוג סתירה מסוים, מצד אחד אתה אומר שהוא קדוש. אתה יודע, אסור לו ללכת למתים, אפילו להביא ולאמור ולהכין לאף אחד, אפילו כמו כהן גדול. בעצם הוא שווה לכהן גדול כמעט. נכון, אז זה סוג של קדושה מסוים, אבל אתה לא יכול להתעלם מהעובדה שגם עם הקדושה שיש, עדיין יש בו איזה חטא מסוים. וזה מאותו סיבה ששמעון הצדיק לא הסכים לקחת מאף אחד. למה? כי הוא אמר שבסופו של דבר הוא קם בבוקר. דרך אגב, למשל, יש חטא שנקרא לא יחליפנו ולא ימיר אותו, טוב ברע או רע בטוב. אם אתה רוצה להשיא, יש לו אדם בבהמה קדושה, הוא רוצה להמיר אותה בבהמה אחרת. אסור לו. יבוא בן אדם, תחשוב, יש לבן אדם איזה בהמה מסכנה מצ'וקמקת. צריך להביא אותה לאיזה פרה טובה. אסור לו, אפילו שכאילו לכאורה הוא מרוויח את ההקדש. למה אסור לו? שואל את השאלה הזאת הרמב״ם. הרמב״ם שואל את זה בסוף הלכות ערכים. הוא אומר, מילא אם אתה רוצה לדפוק את ההקדש, אני עוד יכול להבין. אם אדם רוצה, בכל בהמה הכי טובה שיש לו בשדה שהוא מבטיח להקדש, הוא רוצה להביא איזה בהמה מצ'וקמקת, אני יכול להבין שזה יהיה אסור. אבל אדם רוצה להרוויח את ההקדש. חייבת לתת 100 שקל, אתה מסכים לתת עכשיו 1,000,000 שקל. מה, איזה היגיון זה? למה שזה יהיה אסור? למה שזה יהיה אסור? אומר הרמב"ם מסון מאוד גדול. ירדה תורה לסוף דעתם של בני אדם, מחשבותיהם הרעות. אדם עובד בשיטה הזאת. אם אתה תגיד לו שזה מותר, אז יום למחרת הוא יספר לך, זה שווה 1,000,000 שקל. אתה תגלה שזה לא שווה 1,000,000 שקל. הוא בילף אותך שזה שווה 1,000,000 שקל. הוא יום למחרת אחרי שהוא נדב את הפרה, הוא יושב עם עצמו ואומר, מה פתאום עשיתי את זה?
כמו הסיפור המפורסם תמיד שאומרים שאחד חיפש חנייה בתל אביב, הוא לא מצא. חיפש, הוא לא מצא. הוא אמר, הקדוש ברוך הוא, אם אני מוצא חנייה, אני חוזר בתשובה. ואז פתאום יוצא מישהו, הסתדרתי לבד. אז זה אומר הרמב״ם. אומר הרמב״ם, התורה יודעת את המחשבות של בני אדם. בסופו של דבר, אחרי שהוא מסתדר, אז הוא מתחרט. למה עשיתי? לא רוצים להתחיל עם הדברים האלה. אל תתחיל להחליף דברים. זה יתחיל עם דברים טובים, זה יגמר בדברים רעים. ככה זה עובד. אז אותו דבר זה גם בנזירות, ואותו דבר זה בהרבה דברים. לכן גם בנזירות, הבן אדם הזה נקרא חוטא, כי היום בבוקר הוא הרגיש שהוא בשיא העלייה הרוחנית, אמר שהוא נזיר. חוזר הביתה, אמר לעצמו, תגיד, מה אני אידיוט, מה אני עכשיו לשתי יין? זה נקרא שחטא על הנפש. לכן זה נקרא סוג של חטא. זה כתוב גם על אחד שיושב על נזיר זה כתוב, על יולדת, ועל אחד שיושב בתנית גם אותו דבר. כאילו שיש תמיד, כאילו זה סוג, יש כאלה שאומרים שנקרא קדוש, יש כאלה שאומרים שנקרא חוטא. זה סוג דברים שתמיד חיים ב... עכשיו אני רואה פה שגם הספור אומר את הרד"ק, הוא אומר כזו שהוא להשם, יזכה לאור באור החיים ולהיות מוכן להבין ולהורות כראוי לקדושי הדור. ולזה נראה שכיוון אלקנה באומרו, אך יקיים השם את דברו. כלומר, אני מסכים להדירו בנזיר, ואיני מבקש מה יתברך דבר אחר בעד הילד. זאתי שיקיים את דברו, שיהיה קדוש להשם. זאת אומרת, היה פה הסכמה של אלקנה, שהוא יהיה קדוש. זה רוב המפרשים ככה אומרים, כאילו שזה... כי רק האיש מדיר את בנזיר, לא האישה. לא, לאבא יש. להגיד כבר מראש, אני אעשה אותו נזיר, אני אעשה אותו ככה. אולי הוא לא יעמוד בזה, אולי זה מה, אתה תחתיא אותו. הנה בן אדם, לעצמו, לא לוקח על עצמו את ה... זה לומדים דין חינוך, שאדם יכול, כאילו. בסדר, אם היה אוכל או שותה, או גוזר לעצמו את השיער, סתם. הוא רק כולם, והוא נראה כזה שיער כמו ילדה. והוא גוזר אותו. לא, דין חינוך לא. כשהוא קטן הוא ודאי לא חייב, זה דין חינוך. לומדים איזה דין חינוך. כל דיני חינוך לומדים מפה דרך אגב. כן, אבל היא אמרה... אז חינוך אתה לא חייב. איך שנולד, מורה לא עלה על ראשו. לא, היא יכולה לעשות את זה, אבל היא לא... אבל בסופו של דבר הדברים האלה זה תלויים בדיני חינוך.
דיני חינוך הם לא חובה על הילד. יש שיטה בכלל שזה חובה רק על האבא. לא, זה תלוי בו, אבל היא עושה מה שהיא יכולה. אני אומר, הוא מדבר פה קצת על מה שאתה דיברת, הכלי יקר, הוא מחיפר על מה שחטא לנפש, זה רבי אליעזר הכפר אמר, שצייר עצמו מהיין. אז הוא שואל למה הוא צריך להביא את הכפרה הזו שצייר עצמו מהיין? מריסות כזה איך דבר. אומר, אמנם מקום איתי לפרש דברי רבי אלעזר בדרך אחרת, ולומר שלכך נקרא הנזיר חוטא, כאילו היה איש תם וישר, מחלקל דרכה במשפט, לא היה צריך לנדור ולהזיר, כי מי יעקב על ידו להתנהג בפרישות ובהרחקת המטרות בלא נדר? מי חייב אותך לנדור נדרים? למה אתה נותן נדר נדרים? אתה סתם מכניס את עצמך, כמו שאתה אמרת, אולי בטעות תשתה בלי שתשים לב או דברים כאלה. למה אתה עושה את זה? אלא מה? אתה עושה את זה כי אתה יודע שאם אתה לא תדור, אז יכול להיות שאתה תעבור על הנדר. אז לזה אתה צריך להביא קורבן. אז זה שבן אדם לא בטוח בעצמו, שאם הוא יבטיח לעצמו שהוא לא יעשה את זה, אז הוא לא יעשה את זה. כך אומר לי. זה הקורבן.